הנה ילדים שלי, פה נספר לכם סיפור. הייתי פעם אחת בליל שבת, אשתי לך יש לו מגודם קצת, ואני הייתי עם ילדים ככה משחקים איתם, ואישי הקטן שכזה, אתם רואים אותו פה, הוא היה בן שנתיים, משהו כזה, בדיוק הוא התחיל ללכת קצת אחרי, הוא שחק עם ילדים, משחקים, רצים, נופלים, קמים, מולכים, באים, פתאום, זה לא יודע, אחד מהם, אחד הבנים פה רדף אחריו, הוא נכנס מהר לכיוון הפתח, עשה עקומה חדה ימינה, לא היו לו בולמי זעזועים ברגל, היה עם גרביים, וום, מחליק, קיבל מכה בראש. התחיל לבכות, עכשיו הרמתי אותו, היה תינוק. חיבקתי אותו, נשקתי אותו, חיבק אותי ככה, נרגע לאט לאט נרגע. פתאום זה, מיכאל, הבן שלי, אמר לו בוא אליי. הוא בא אליו ונתן לו חיבוק כזה, כאילו עזב אותי, לאן הוא פגע בי. אני אומר, מה, אני לא מרגיע אותך כבר, זהו? עזב אותי, הלך אליו, חיבק אותו. עכשיו, אם זה היה בעינם זר, שאני בא, אני עוזר לו בחיים, ואז הוא בוגד בי כביכול, והולך למישהו אחר. מה קורה? אתה מפגע. פה, במקרה הזה, איך התרפסתי מהנאה? איך היה לי כיף לראות שהילדים שלי אוהבים אחד את השני? איך היה כיף לי לראות איך שהבן שלי הקטן מוצא לך מה הבן שלי הגדול? אוהבים אחד את השני. אומר בורא עולם, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. הלוואי אם היית עוזב אותי, אומר לך בורא עולם, אבל שמור את התורה שתאהב את החבר שלך. אל תשנא אף אחד, בגלל שהוא שונה ממך, עם כיפה אחרת, עם סגנון לבוש אחר, עם דיבור אחר, גר בשכונה מסוימת. מי שמרגיש את הפילוג בעם ומתפתה לשנאה, הוא נפל ברשת. כי אם חס ושלום חס וחלילה מישהו מאיתנו היה נופל בשבי, אף אחד לא היה שואל איזה כיפה יש לו על הראש. אף אחד לא היה שואל איזה אוכל הוא אוכל. אף אחד לא היה שואל איזה מפלגה הוא מצביע. אף אחד לא היה שואל איזה קבוצה כדורגל הוא אוהד. אף אחד לא היה שואל איפה הוא גר. זה יהודי, זה אח שלי, אני אוהב אותו.